קצת קצר, העניין הזה של מעשה הרגל, נקרא מה שעשו. האיש אשר היה נס מצרות לאדם מהיילון, מייך מהיילון. כאן כתוב, וירא העם כי בושש משה. מה זה בושש? רש"י אומר, בשש. כלומר, הוא הבטיח להם לבוא 40 יום. הם טעו בחשבון. חשבו שהלילה, טעו בלילה, כן? בשש, הגיע שש שעות, ולא בא. כאשר ראו את הדבר הזה, אמרו, אין משה רבנו, אין מי שינהיג את ישראל, וצריך שמי שינהיג את ישראל. אז מה עושים? פרקו. ויאמר עליהם אהרון. זה קצת קשה עליי. אהרון אומר להם את הדבר הזה, והתפרקו. בקיצור, היה מעשה העגל. מעשה העגל זה דבר שאין אפשרות, אני קשה לי בכל אופן, קשה לי להבין אותו. הכיצד? אתם קיבלתם, הייתם מעמד הר סיני, כי תישא הבאה אחרי פרשת יתרו, במעמד הר סיני. לא ילך אלוהים אחרים על פניי. איך? לא עברו הרבה זמן, מיד כבר עגל, ולא ניתן להבין. הדבר הזה, עם אהרון הכהן, אני מפחד לדבר. אני בכל אופן, דבר אחד אני יודע, שאהרון עליו השלום היה צדיק, הייתה לו איזו סיבה למה אמר להם פרקו. יש איזו סיבות, כי נראה שהיה נקי מהעניין של העגל. הייתה לו, הייתה לו טעות. והראיה שמשה רבנו הוכיח אותו, מה עשה לך העם הזה? הוכיח אותו על זה. עכשיו בעניין העגל עצמו, כאשר, מה קורה? איפה האברכים? מה? לאיפה הלכו? טוב, אנחנו נעשה את שלנו. בעניין העגל נאמר כך, כאן, ודבר השם אל משה, לך רד, כי איש שחט עמך, אשר עלית מארץ מצרים. אני רואה כאן שני דברים, צריך לדקדק בלשונות תורה קדושה. להבדיל, להבדיל, להבדיל בספרים אחרים. זה ספר שזה מחבר, זה אדם חכם או לא חכם, לא תמיד הוא חכם. לפעמים הלשון שלו ספרותית, הוא יודע איך לחבר דברים. מדקדקים בספר שלו ואומרים, הוא התכוון כך, וזה אומר, לא התכוון כך, זה ככה, דנו. זה דברים של בן אדם, או בן אדם הוא בן אדם. אבל התורה הקדושה היא מפיו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר משה רבנו, תכתוב. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והוא כותב, עד לעיני כל ישראל. כך כל התורה כולה. אם הבורא, לא אם, אחר שהבורא הוא שכתב את התורה, פשיטה שיש לדקדק בלשונו. זאת אומרת, שימו לי מה קורה כאן. הוא כשהשם מדבר עם משה, מה אומר לו? לך רד, כי שחט עמך. מה הוא קורא את עם ישראל? עמו של מי? על משה, ומה הוא אומר, אשר עלי תאמרת מצרים, מי העלה אותה ממצרים? משה, משה העלה אותה ממצרים, רק הוא לא עשה את האותות המופתיים. עכשיו, ואחד משה, זה כשהבורא מדבר, הוא אומר, מכנה אותנו עם של משה. שנית,
הוא, משה, הוציא אותם ממצרים, אבל כאשר משה רבנו בא לבקש סליחה, נאמר כך, והחל משה, החל לשון, תחילה, והחל משה את פני השם אלוהיו, ויאמר, למה השם הרפך בעמך? משה אומר לקדוש ברוך הוא, לא עמי, אלא עמך, אשר הוצא את העמך מצרים. אתה אומר שאני הוצאתי, לא, אשר עליתי, אתה הוצא את העמך מצרים. הוא ישיב לו בצורה אחרת, כי באמת אנחנו לא עמו של משה, אלא עמו של הקדוש ברוך הוא. ומי הוציא אותנו ממצרים? הקדוש ברוך הוא. אנוכי השם אלוהיך, אשר הוצאתי חמש מצרים מבית עבדים. הבורא אומר את הדבר הזה, הוצאתי חמש מצרים. הדברים האלה, אני רשום אצלי, שגם לקמן כתוב ככה, וידבר השם אל משה, לך עלה מזה אתה והעם, אשר עלית מארץ מצרים. עוד פסוק אחר, ויאמר, הנה אנוכי קורת ברית, נגיד כל עמך. הקדוש ברוך הוא מדבר עם משה, עמך. הוא קורא להם שאנחנו עמו של משה. אז הוא חלום אותה. טוב, הדבר הזה אומר דורשני. אני לא בא ליישב את השאלה הזאת, אבל זו מציאות. הבורא, כאשר הוא כועס עלינו, הוא קורא לנו, עמו של משה, ומי הוציא אותנו? חנה, זה משה. אבל כאשר אנחנו טובים, אז לא רק שאנחנו עמו, יותר מעמו, אלא בנים אתם לשם אלוהיכם. בני בכורי ישראל, בניו אנחנו, יותר מאשר עמו. אנחנו בתפילה, בסליחות, ראש השנה, כיפור, אומרים, אבינו מלכנו, חוננו ועננו. קוראים לקדוש ברוך הוא אבינו וגם מלכנו. אבינו זה בנים אתם, מלכנו. אם תרצה לכנות אותנו עם, אז אתה מלכנו. עכשיו הדבר הזה של העניין הזה של העגל, מה אני יכול, מה אפשר להגיד עליו? כל מקום דבר אחד אגיד לכם, זה דבר שמפחיד, אבל אין לי ברירה רק להגיד אותו. משה רבנו עליו השלום, כאשר התפלל עלינו, מה עשה כדי לכפר את העוון? זה לא רק התפלל, אלא אמר כל בני לוי, מה לעשות? להרוג. כמה הרגו בני לוי? 3,000. אולי פחות. אולי עם המגפה. לא, כתוב 3,000. אני עכשיו לא בא להתווכח על זה, זה לא הסכים. העיקר כתוב 3,000, אבל מה עוד? אומר משה רבנו, זכור לאברהם, ליצחק ולישראל עבדיך, אשר נשבעת עליהם בך, ותדבר עליהם בית זרעכם. וינחם השם על הרעה, וזה דיבר לעשות לעמו, כאן כתוב עמו, עמו של הקדוש ברוך הוא. עכשיו, אפשר לחשוב, אבון העגל הלך נגמר העסק, לא. כתוב, וביום פוקדי ופגזתי עליהם חטאתה. אומר רש"י, אתה שמעתי בקולך מלכלות אותם, ותמיד, כשאפקוד עליהם עוונותיהם, ופקדתי מעט מן העוון הזה, האם שאר עוונות? ואין פורענות באה על ישראל שאין בה קצת מפרעון עוון העגל. אני מתאר לעצמי, רש"י, השואה, זו דעתי, אפשר לחלוק, אבל זו דעתי, השואה היה בא מן עוון העגל. כלומר, אלה שנפגעו בשואה, הם קיבלו עונש עבור כלל ישראל שעשו את העגל בזמנם. ואם תרצו, לא רק בשואה, כל הדורות, אם זה אשכנז או ספרד, אצל כולם היו תמיד
שמדות, שמדות וצרות נוראות. אני מדגיש, צרות נוראות. מה בכל הצרות האלה? הרבה פעמים יש קהילות יריעות השם. הרב משאש של חיפה, רחם גדול, אז זה תענוג. יוחד, הלשון שלו מיוחדת. בספר שלו, אוצר המכתבים, הוא שולח מכתב לאחד אשכנזי, תמיד חכם אשכנזי, שאומר לו, תגיד לי מה היה בצלכם. אז הוא אומר לו, בשנה זו וזו היו כך וכך, בשנה זו היה כך. כשאני קורא את זה, תש כוח, אי אפשר לקרוא כמה שמדעות. אז כי נראה שהערבים, מה שעשו ביהודים, פה ושם, כל המקומות ההם, הם פורעים את העוון של העגל, מה שעשו בישראל. אבל הערב לא עשו את העגל, למה אנחנו צריכים לשלם על זה? אל תיכנס בדבר הזה, אל תיכנס בזה. אבל כמה אנשים מתו בישראל? מה? אבל כל כך הרבה אנשים מתו במהלך ההיסטוריה של הרבות המחמוד שאנחנו... עכשיו ככה, אצל הקב"ה, כל העומר, הקדוש ברוך הוא ותרן... לא, בלי למטר, מבחינת מידת הדין. כל כך הרבה אנשים מתים, כמה אפשר להגיד העגל? כל עם ישראל היה צריך להגיד. זה אין בידי, זה לא תחום שלי. לא, למה זה נראה לרב שזה מהעגל? כל כך הרבה אנשים מתו, שזה הרבה יותר מכל האנשים שהיו שם כמה פעמים. כי נראה הנשמות הרי באים בגלגול כל הזמן. גם אנחנו עכשיו... גלגול כנראה גלגול אחרון. עכשיו אני מבקש, יש דברים שאני יכול לפתור אותם. ולמה זה כזה אמור חמור גם? מה, תגיד לי שאני אקפוץ עכשיו לזה גלגול. מה? אין לי חלק. יש דברים שלא בידי. אל תגיד לי שאני אקפוץ עכשיו למטוס. אני לא יכול. זה לא בשבילי. אני, מה שבידי, אני פותר את הבעיות מה שבידי. את זה אני מביא כאן. אני רק רואה. דבר אחד, שנדע את זה, יש הרבה שמתעלמים, יש הרבה שחושבים, האדם עשה עבירה, קורה, עשה עבירה, לא נודע כי ברכב בינה, הלך, ממשיך להרגיל כל החיים האלה, כלומר, מה הוא חושב? עבר, הנה לא קרה לו כלום. עבירה. עבר, לא קרה כלום, אבל מה זה לא קרה כלום? עכשיו לא קרה כלום, אתה יודע מה יהיה? אחר כמה זמן, כן מקבל את עונשו כראוי. לדעת את זה, אני יודע, אנשים אוהבים להתפתות, אוהבים לשמוע דברים יפים, אוהבים לשמוע שאם אדם עבר עבירה, יש דרשן, אני שמעתי אותו. כמובן, טובה מבין אם הוא, לא אשכנזי, דבר אומר לציבור, צריכים ישראל, מלא מצוות כרימון, משפח אותם, וכך, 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 וכך. כל כך הרגיז אותי, מה זה הדברים האלה? מה אתה מרגיע אותם? אז מה, אתה רוצה לומר להם שעשו עבירות? אין דבר הפקר, העולם לא הפקר. אם אדם גנב, ובעל הבית תפס אותו בגניבתו, הוא לא מוותר, אלא תובע אותו במשפט. אין דבר כזה, לא נענשים. טוב, זה צדקת. אם עושים תשובה כראוי, הנה הנה מי התשובה מחפרת. זה אני מודה. אבל בלי תשובה לא שייך רק את זה לדעת. כי הרבה, אני מפחד להגיד עכשיו, יש איזה ספר, להגיד אותו, לא רוצה להרגיש שיתרגזו נגדי, עשו לי בעיות. יש ספר. בספר ההוא, בשקול, אני קראתי הרבה ספרים, בספר הוא משמע שמי שעזב עבר עבירה, חזר בתשובה ככה, הכל נהל. אין, נגמר. כן. יש ספר של אדמו מסלונים. אני מצא חן בעיני הספר הזה, מאוד מצא, הוא למדן. הוא אדמור, אבל הוא למדן. מה שם הספר? נתיבות שלום או לא? נתיבות שלום. יכול להיות. נתיבות שלום. הספר הזה, כשאני קורא בו, מאיר את העיניים, מביא אוכל. הנה דוד המלך. זה התשובה, אבל זה נהנה. ננש. אפילו שזה כבר. מי בדברים כאלה? לדעת את זה. הבורא לא מוותר. זה הכל. אני יודע שיש כאלה אוהבים להתפנק, ללטף אותם, לומר להם, הבורא ותרן, אז איתה, לא נורא. יש הספר הזה כתוב כל כך. לא נורא. אתה עברת, אז מה? אבל
אתה עכשיו דתי, גידלת פאות ארוכות, זקן ארוך, אתה טובל במקווה כל יום, יש לך ציציות אלו מתבדרות בעלמה, אמרנו זה הכל. מה כך אמרת? זה רם במלכות תשובה. כן, אני קראתי את הרמם כמה פעמים, לא פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, חמש, הוא אומר, יש דברים שאי אפשר, עד יום המיטה או ככה. רק מיטה. כן, כן. ארבע, ארבע חילוקי כפרה. אין הכי נמי. יש ארבע חילוקי כפרה. אני מודה, אם אדם ביום שבת לקח את זה וטלטל אותו בשבת ממקום למקום, אני מבין, חזר בתשובה לגמר. עבר על מוקצה, אבל אדם שעבר עבירות, ובפרט אגיד לכם, עבירות של עריות, הקדוש ברוך הוא מקפיד עליהם. יש עוד עבירות בין אדם לחברו, עוד יותר חמור. גנב, גזר, דברים כאלה. לא שייך ביטור עד שירצה את חברו. אדם שפגע בחברו, ביזה אותו, כאלה דברים. קיצור, אלה הדברים, מה שאני יכול לומר כאן. רבי, כל זה בגדר מי שלא עשה תשובה, אבל מי שהתחרט, התוודע, ביקש סליחה. כן, אז כבר אמרתי, תשובה לא מכפרת כל דבר. מה שהוא אמר, בחיקול כפרה, יש דבר שאדם חזר בתשובה, במה מתחפר? רק במיטה. או איסורין. איסורין או מיטה. בלי ככה, לא סתם ככה. מי שנולד בבית חילוני לגמרי, לא בישראל, לא ידע שום דבר. זה צדק, זה יפה. יש אדם, אלה שגדלו בקיבוץ, הם לא יודעים, מה שאמרת, תינוק נשמע, אלה שגדלו בקיבוץ, אינם יודעים מין מימנם לשמאלה. אם עברו איזה עבירה, לא יודעים שעשו בכלל. אני שאל אותם, מה זה תורש בכתב? פעם הייתי ברכבת, היה שם, היה סטודנט אחד. הוא לא ידע מזה משה רבנו. משה רבנו לא ידע, מה תתפוס מאדם כזה? בקיצור, העניין בזה גם שנדע, אבל לא ישכוח, מצווה, פשוטו שאדם מקבל שכר על המצווה, וכל גודל המצווה, כך גודל השכר. לחשוב על זה, להכניס את זה בלב, עבירה חמורה, מצווה חשובה מאוד בין הבורא, וכשאדם עושה מצווה, ישמח בה, יעריך מה שעשה. לא כלאחר יד, ולהפך, חלילה, עשה עבירה, ידע שעשה עבירה. אני כל הזמן מתוודא. אני רואה כאן בבידוי, מי שהוא עושה יותר מכולם זה אני. אני רואה כאן כולם כאילו צדיקים. מה צדיקים? מה הדברים? מה זה צדיקים? יש חתול נעורים, וזה חמור. טוב, אני עובר עכשיו דבר חשוב, דבר יפה, הדבר הזה, אני בילדותי, אבי זכרונו לברכה. אל תתקרב לי כאן, תלך. יושב שם. הנה, כאן יש כאן מקומות. הדבר הזה שאני אומר אותו בגיל קטן, אולי בגיל עשר, אבי זכרונו לברכה, יצאתי איתו בדרך, אז הוא אמר, אגיד לך איזה חידוש. החידוש הזה מצאתי אותו אחר כך, אור החיים הקדוש. אני מעדיף מאור החיים הקדוש, מה שמשהו אמר לי. הוא אומר ככה, ויהי ברדת משה מהר סיני, ושני לוחות העדות ביד משה, בריתו מן ההר, ומשה לידע, כי קרן עוד פניו ודברו איתו. מה זה קרן פניו? פניו של משה רבינו, היו פחדים לראות אותם. איזה פחד זה? הוא לא יקר אותם, הוא לא יקלל אותם, אלא אי אפשר לראות אותם. יש פחד נורא שלי. אז מה היה עושה כשהיה בא לדבר איתם? היה מוריד את המסווה. למה מוריד את המסווה? כדי שדברי תורה יתקבלו, שרואים את פניו. יש עניין שהרב, המורה, משה רבנו, כולם ראו אותו, לא מתחבאים בצדדים, או בורחים. ראו אותו כדי לקבל. רצו לראות את פניו. מקבלים
שאלו אותה בחזקאל ונשטיין, מלי, מה, יש הקלטות האלה, מה איתם? אמר, אינו דומה קלטות לבין מי ששומע מפי הרב שמדבר, כי הדברים יוצאים מהנשמה, קבל יותר, מאיר, מנשמה לנשמות. עכשיו לענייננו, יש מדרש, המדרש אומר כך, מהיכן נטל משה קרני ההוד, נטל, ולמה זה נטל? קיבל, יותר נכון להגיד קיבל, מהיכן משה קיבל קרני ההוד, רבי דבר נחמד שבו ישבו, הוא אמר, עד שהיה כותב בקולמוס את התורה, השתייר כמעה, בקולמוס נשאר קצת דיו. מה עשה? העביר אותו על כאן. היום אמרו לי, סופר אחד אמר לי הבוקר, שהסופר עושים ככה. כשהוא רוצה לנקות את הקולמוס, איך נקים אותו כאן. לא פחדים מהם. אם הקדוש ברוך הוא נתן את הזה, והוא ידע, התורה צריך להיות כמה מילים ככה, איך יהיה יותר? הוא עשה את זה בכוונה, שיהיה יותר, ושעשינו עולם יותר בשביל. אבל תשמע, קודם, תשמע. עוד לא גמרתי. אני גומר את המדרש. העביר אותה הקולמוס על ראשו, וממנו נעשו לו קרני ההוד. שנאמר, ומשה לא ידע כי קרון פניו. מה אנחנו רואים כאן? מה זאת אומרת? זה מדרש פליאה. לך תביא. מה זה הדבר הקולמוס הזה? הדיו הזה שנשאר בקולמוס, עשה אותו כאן, מהדיו הזה נהיה. בקיצור, אורח חיים הקדוש, ופאר איזה כך, עליו שלום, עליו שלום. אני שמתי לב בזמן האחרון, תסתכל לפעמים באורח חיים, אני כותב על פי הפשט, אם אני רואה פירוש על פי הפשט, מתייחס אליו, אבל פירוש, פלפול וקושות שבהם ממש, עוזב אותה, אין לי עסק מזה. והפילנים יש בישיבה ושם ושם ושם. עכשיו לעניינו, ורחם הקדוש, הרבה פעמים מצאתי אצלו, הקושיות שלו, קושות של פשט. הצירוצים שלו, הרבה פעמים, צירוצים של פשט. מי שרוצה פשט, לא כולו פשט, אבל כדאי להתלמד מן. הוא אומר, ורחם הקדוש ככה. דבריהם סתומים וחתומים. אולי, בכוונו לומר, מצינו שמידת הענווה למעלה מכל, כמו אומר המזל, מה שעשתה חוכמה עטרה לראשה, מה שעשתה חוכמת התורה עטרה לראשה, זה. ראשית חוכמה יראת השם. יראת השם, כן. היא מה היא? יראת השם, כן. עטרה, לא ככה. ראשית חוכמה, מה זה ראשית? הראש. מה הראש החוכמה? יראת השם. כן. מה שעשת החוכמה לראשה? שהיא היראה, דכתיב, ראשית חוכמה יראת השם. עשתה ענווה עקב לסולייתה, לסנדלה, דכתיב, עקב הענווה יראת השם. הענווה למעלה, ולמטה למטה יראת השם. לא מובן? אבל יראת השם מביא לענווה. זה לא באמת... טוב, אתה יכול להיות קושי, אתה בסדר, קושי. בסדר, אני מבין אותך. עכשיו ככה, החוכמה, מה למעלה מהחוכמה? יראת השם. יראת השם. לגבי ענווה, איך הסדר? הייתי מגדיר את זה. קודם כל, ענווה, ואחר כך יראת השם. יראת השם היא פחות מענווה. כלומר, ענווה היא הכי חשוב שיש בעולם. ענווה. זו הבעיה. מה זה ענווה? מה זה ענווה? אני יודע שרוב העולם יודעים, אומרים לך, אנחנו יודעים מה זה ענווה. הנה כתוב במסילת ישרים. תתקרב בבקשה, תתקרב לכאן. מקהילת ישרים. כן.
אני הביאתי מסירת ישרים, רק תדעו מה זה, אני יש לה ענבה. הוא אומר כאן על הכבוד, נמצא אימצא גאה, אחרי שקבע האדם בליבו, היותו חשוב וראו לתהילה, לא תהיה תולדה יוצאת מן המחשבה הזאת אחת בלבד, אלא תולדות רבות. כאשר אדם יש בו גאווה, הגאווה הזאת יוצאים הרבה פירות, הרבה פרטים, פירותיהם, פירות פירותיהם. אפילו הופכיות, הופך מזה. שתיהם אחת לדבר, מטרתו, כבוד. למשל, רב נמצא בבית כנסת, הוא רוצה שיחכו לו, והוא צודק, הוא צודק, כי על ידי שמחכים לו, מעריכים אותו. ואם מעריכים אותו, אז שומעים בקולו. תגיד לו, חיכו לו. הוא צועק לפני כולם, למה לא חיכיתם? אתם לא מתביישים? הרב שלכם לא גמר? יש בזה קצת מן הלא יפה שהוא מדבר ככה. הייתי מציע לו בצורה אחרת, יעיר להם. לא בצורה כזאת מכולם. אבל זהו, כבוד מהמכשולות הגדולות ביותר שיש בעולם. אני ראיתי באיזה ספר, אדם לומד גדל, פרופסור, דתי, ירא שמיים, והוא נכדו של אחד האדמו"רים, באיזה 50 ספרים או 80, לא זוכר. כל הספרים האלה מדברים על מה? על כבוד, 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 כבוד. שאלו אותו, כיצד היה לך זמן לחבר כל כך הרבה ספרים? אמרנו, חיבר זה כספר אחד. על כבוד, אלא כולם צורות אחרות. מה הוא כותב שם? הוא מצא, בדק, מחקרים עשה, כמה צרות, כמה בעיות, מקורם כבוד. כאן מסילת ישרים אומר, כללו של דבר, הכבוד הוא הדוחק את לב האדם יותר מכל התשוקות והחמדות שבעולם. לא לזה, כבר היה אדם מתרצה לאכול מה שיוכל, ללבוש מה שיחסה ערוותו, לשקור בבית שתעשה מהפגעים, אל תבגל דורו את תחמוד כבוד, דבר קשה. עכשיו ככה, על משה רבנו נאמר, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר פני אדמה. הקדוש ברוך הוא אמר, את מי הוא רוצה שיקבל את התורה, יכתוב אותה, וימסור אותה לעם ישראל? רק משה רבנו. מדוע רק משה רבנו? משום שמשה, יש בו ענווה. אמן. איך הרב מגדיר ענווה? טוב, טוב, שאלת שאלה, חושב לי שאלה קלה, כמו שמברכים על הפתה. שואל אותי שזה לא לפי מידתי, לא לפי יכולתי, לא לפי כוחותיי. אבל עוד מעט אני אסביר. עכשיו, הביא ידוע, כמעט כל דבר שאני יודע בעולם, המניע שלו הוא כבוד. עכשיו עוד דבר, לא נעים להגיד אותו, יש בית חולים לחולי נפש. לדעתי, כל הנמצאים שם, יש להם בעיה אחת. מה היא? כבוד. תאווה. לא, לא. כבוד. הרבה פעמים התאווה מקורה מכבוד. כל אדם זקוק לכבוד. מה מניע את האדם? כבוד. אדם שיש לו ילד קטן, רוצה לגדל אותו בתורה ויראת שמיים, תן לו כבוד. אוי לו אותו אבא שאומר לבן שלו שהוא טיפש, גם עימו. יש ראש ישיבה אחת, אני הייתי בישיבה ההיא.
הוא אמר לי שהוא, יש לו את העומד גדולה על מורה אחד. לא אגיד באיזה, המורה הוא בישיבה מסוימת. ועוד הישיבה, הבן של ראש הישיבה למד שם. אז אמר לו המורה, לאותו בן, אתה לא תצלח לשום דבר. אתה מתאים רק להיות נגר. הוא באמת עזב את הישיבה ועליו נהיה. מי הוריד לו אותו, אומר הרב פלוני, ראש הישיבה, אותו מורה. הספיל אותו עד עפר. ראש ממשלה, מה הוא צריך את זה? מה הוא רוצה? ראש ממשלה רוצה כבוד, זה הכל. שרים, כבוד, כבוד. אני כמה פעמים יצא לי, כשראיתי שר, רוצה להיכנס למכונית. אני זוכר עד עכשיו, איך הוא מתעלם, איזה צורה, איזה ראש היום. הדבר הזה שווה לו 100 מיליון דולר. איך שמסתכלים עליו. כמוני, לא כמוני, אני יותר טוב ממנו, אני יותר טוב ממנו. אני לומד תורה, הוא לא לומד תורה. הוא עולה לשמיים, אין בו ממש. אלא. עכשיו אגיד לכם, משה רבנו עליו השלום, לו לא הייתה בו ענווה, יותר מכל האדם שעל פני האדמה. אולם אני אומר, תורה כתוב. ואיש משה, ענו מאוד, מכל האדם. אשר על פני האדמה, אומר בחיים לוזי, אם היה ענב יותר ממנו, ההוא היה מקבל את התורה. במה זכה משה רבנו לכל הזה? בענבה שהייתה בו. עכשיו, יש כאלה, הוא שאל, מה זה גאווה, מה זה ענבה? מסתבר, אולי הוא חושב, לא, אני רק אומר, אולי אדם יחשוב, ענבה פירושו, זה בגדים פשוטים, ותשב איזה מקום נידח, ותתפלל בלי שיראו אותך, זה ככה. זה לא ככה, זה לא ככה. יש אדם שמתהלך רגיל, והוא ענב. אני מניח, הרב שמואל לוזובסקי, זכר צדיק לברכה. הוא היה רב חשוב בישיבה, הוא היה ענב. הרב קנמן, בעל הישיבה, הוא שבנה את הישיבה, הוא ענב, ויש עוד. אני מניח גם הרב דסלר, גם ענב, רבי עזרא עטייה, ודאי ענב. הוא היה ראש הישיבה, מכבדים אותו. אני באתי להתבחן אצלו, כדי להתקבל אז בישיבה את פורץ הסף. ראיתי כשהוא מתנהג, אמרתי איזה חידוש, איך הוא קיבל אותו יפה. סיפר, ענב! ענבה, אני רציתי לומר לכם, הבוקר חשבתי, אבל אין לי זמן. אם הייתי יכול, הייתי מוציא ספר על כיצד, מה זה ענבה, מה זה גאווה, כיצד להתנהג. אבל זה ספר לא לפי כוחות, אז לא אני יכול לחבר אותו. הייתי מציע איזה גדול, אולי הרב שטיינמן או הרב קניבסקי. אני לא יודע אם הם יכולים לעשות את זה, זה קשה. להוציא ספר, מה זה ענבה, מתי כן. יש לפעמים, הנה משה רבנו, מה עשה משה רבנו? ציווה להרוג 3,000 איש. האם לנו היה מצטייר בראש הדבר כזה? אני שמע, שאדם מצווה להרוג איש ואחיו, תהרגו. הוא לא ציווה את זה בנבואה? מה, בדעתו הוא ציווה את זה? כן, בדיוק, בדיוק. נהיה מידה, לא בגלל זה, אל תתלי בזה. משה רבנו עליו השם, היה תקיף. הוא היה ענב גדול, אין כמוהו בענבה, והיה תקיף. עכשיו מה זה, נחזור למדע מדרש. כשמשה רבנו רצה לכתוב, והאיש, משה, ענב מאוד מכל האדמה של פני האדמה, איך כותבים ענב? עין, נון, יוד וו. אז הוא קשה עליו לכתוב ענב. לא רוצה לשבע את עצמו. אז מה, איזה אות הכי קטנה? יוד, זה היוד שלנו. יוד. אז נשאר בקולמוס כדי לכתוב יוד. אז הוא אומר, מה אני אכתוב יוד? אני אכתוב ענו. עשה ככה, זה לא לכתוב.
אז זה הענבה שעשה. זה הענבה שלו. מזה זכר קרני ההוד. מי אומר את זה? אבל אני זוכר לך. עכשיו הדברים האלו, יש כאלה שחשוב להשתמש בענבה כלפי אחרים. רבי סמי סנאנט אומר, ענבה אדם כלפי עצמו, כלפי אחרים, לא, לא. כלפי אחרים, עזוב ענבה בגאווה, תתכבד אותם. אל תגיד, אני מכשיל אותם. זה לא עסקך, הוא אחרי על עצמו. ובדבר הזה, בוא נדבר לעניין. אדם נשוי, אשתו עשה שטות. לא, זה לא חסר, כמעט כל... בכל בית, לא ככה, בכל בית אישה עושה דברים, גם הוא, גם הבעל עושה שטות. אין לך בית בלי... נגיד, סברה צלחת. מה הבעל אומר לה? אני רק דבר... אם יאמר לה שהיא טיפשה, עשה לו רע מאוד. שבר יותר מצלחת. רע מאוד. אני כלל גודל ביד, יש כמה מילים, כדאי לשנן אותם, לא לומר אותם בבית. היא מה שהיא, היא כובד נדל. אפילו האישה תעשה מה זה עושה. המילה טיפשה, או, אני לא רוצה להגיד מילים לא יפות, שמה יקלטו, חמור, חמורה. זה אומרים בבית? לא, לא לומר, דברים האלה לא אומרים. ולמרות שלא אמר על עצמו, חמור שיגיד. לא, אנשים אומרים כאלה דברים בבית. האיש לא אומר לאישה את החיפות האלה. ואני מדגיש, אם האישה אמרה לבעלה שהוא טיפש, מה הוא יחזיר לה? לא. מה קורה? לא טיפשה. איך את מעיזה להגיד דברים כאלה? את לא מתביישת? מה קורה כאן? איפה אני? אני בעלך. אני טיפש. זה וזה וזה וזה, ירציע אותה, זה הכל, אבל ייזהר בלשונו, כאן ישב. הרב אפילו שיום... אמר לי אשתו, היא ואימא של הטיפשות. מה היא עשתה? נשאה את הרגליים, הלכה לרבי דוד אבו חצירה, רצתה להתגרש. היה צריך לפייס אותה, זה כבר לך שם נרדו איש לו. אמרתי, למה אמרת את זה? מה הרווחת בדברים האלה? אני רוצה לומר לכם, מי שבא להתחתן, זה לא מה שהיה פעם. היום, בדורנו, דברים אחרת. חייב לשמור את פיו ודרכו כיצד להתנהג עם האישה, מלדבר דברים קשים. היא אומר דברים שלא התחרט עליהם. למשל, זה לא ככה. לא מתנהגים כך, זה לא בסדר, בנות ישראל לא ככה מתנהגות. את שרה אימנו, את לא רואה אותה מאביה, את לא, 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 לא. פעם זה אפשרי? מה רב מתכוון שזה שונים לדורות הקודמים? יפה, אמרת. אני כשאמרתי את זה, עכשיו זה מה שארת, בשעה שאמרתי. בדורות שקדמו, שעברו, האישה הייתה... כפופה לבעל. יפה אמרת. דורות שעברו זה היה כך. מי שקורא את הגמרא, כמה דברים, נבהל. איך האישה צריכה לזה וזה וזה וזה. אתה עושה בצמר, מצאת לו המיטה, מוזגת לו. הוא בא להתרחץ. אתה, אז קופצה דקה. אתה, זה מדבר את הדבר הזה. מוזגת לו מים כדי לחוץ. קיצור הייתה כפופה לו. היום לא. הפוך. כן. אני לא בא, לא, אני נגד זה. נגד זה כפוף. לא, שווים, נגיד שווים. אלא מה? יש תחומים שהבעל קובע, יש תחומים שהאישה קובעת. דבר אחד, שלא לטעות. היינו בישוב את פוניבס, חבר, חבר טוב. הוא עשה שטות. אני לא אגיד את שמו, כבר נפטר. והוא היה נוהג לבוא לתל אביב ביום שישי. מה זה יום שישי? מה העניין של יום שישי? הכנה
לשבת. אנשים בישיבה. יום שישי זה זמן שאפשר לבקר את ההורים, זה לא ככה. יום שישי באים הבנים לבית, רואים תפוזים, חסרים את כל התפוזים, בננות, אומרים את הכל ואולים. לא משנה, טוב לנו. והוא בא לאמא שלו, איפה אמא שלו גרה? בתל אביב. עשה לו זה תפשיר, אמא שלו, כנראה שלו אלה הבא. נפטר כבר. אמא שלו נפטרה, וגם הוא נפטר. מכיר. אגב, הוא מפורסם. מפורסם, לא אגיד את זה. קיצור, עשה לו זה תפשיר. טעם ממנו, התפשיר הזה לא טוב. לא טוב. שאלה אותו, בני, מה איך התפשיר? או, זה מצוין היה. הוא מטבעו, אני מכיר אותו. כשהוא מדבר, הידיים מדברות, וכל הגוף מדבר, כולו, להבנת. אז היא חשבה, ראותה שהוא מדבר אמת. אז מה עשתה? כל פעם כאשר בא ביום שישי לבקר אותה, עושה לו את התפשיר הזה. כי התפשיר הזה הוא טוב, הוא טעים. טעים. דיבר את זה, אמרת לה, מה אמרת את זה? זה שקר. מה זה טעים השקר? בקיצור, הגיע פרק האיש מקדש. מה זה האיש מקדש? קידוש, מצוות קידוש. לא, עומד לקידוש. התארס. עכשיו התארס, הקלה אישה טובה, צדקת. רצה לדעת מה הוא אוהב לאכול. ולראה שלא. חליפה מעלה שיש לו אמא בתל אביב. הלכה לאמא שלו, דיברה איתה. וזה תפשיר, הנה אני אגיד לך, הנה זה התפשיר. אז מאז, כל הזמן שהוא מת. אכל את משהו, הוא מת מזה. לא מה הרוויח מזה. אני מעניין אותי יותר אמת, למה לשקר? אני משתי, תשאל אותי, מה עם התפשיר? והתפשיר לא טעים? לא אומר לה כלום. אני אומר לה, מה השם, מה עבור לסדר היום? לא, אם הוא טוב, אני אומר טוב, אם הוא טעים, אני אומר טעים, אם לא טוב, מה אני אגיד, שקר, לא? אפשר להגיד גם, תודה רבה שטרחת לדוגמה, בלי להגיד כאילו טעים או לא טעים, תודה רבה שטרחת, כי ודאי איתך כדי להכין את זה. טוב, כבודו רוצה להגיד את זה, תגיד. אני בכל אופן השיטה שלי, קשה לי ל... מה? לא לשקר, משלום בית, זה עושה אישה שמחה וזה אפשר. אבל מה תגיד, זה טוב? לא טוב. כן, אולי זה טוב, כן. כן, אולי, אבל הוא שקר. לא, כן, זה טוב. משקר זה לא טוב. כן, אתה משקר וזה טוב. לא טוב משקר. כן. מה, אברהם אבינו לא עשה את זה? לא. כולם יודעים את זה. איפה אתה חושב? היא לא יודעת שהוא לא טוב. היא יודעת. אז, אבל היא רוצה... זה לא האמת שחשוב, זה לשמוע שזה טוב מבעלה. אז מה, בשקר? כן, בשקר. לשבח בשקר? כן. לא. לאישה כן. לא, לא, לא. דברים שיש, זה מצב. מותר לשבח את האישה, נגיד איזה שמלה יפה. השמלה יפה הזה, את חכמה, קנית שמלה, שלפי טעמך, טעם טוב. כאלה דברים, בקיצור, לא מרוויחים מעבירות, זה אני אומר לך. זה מה שזה, לא עבירה. טוב, אני, זו שיטה שלי, תעשה מה שאתה עושה. אבל יש אופן שהרב אומר שמוצא לשקר? שאלת טוב. לא זה, מה אני אגיד לך? לשקר לערבים, הרב, בשביל... לצאת את החיים. טוב, זה... לא, זה לא... זה לא... זה לא... אברהם, שינה. מה? הקדוש ברוך הוא שינה, משום שלום בית. השינה, הוא לא שיקר. מה זה לשנות אם לא לשקר? הוא שינה, לשקר. מה זה לשנות אם לא לשקר? זה לא אותו דבר, מה? לא, זה לא אותו דבר. טוב, מה זה לשנות? משהו שהוא לא טעים, להגיד שהוא טעים. זה פלפול. לא. לא. אבל שאלה שלי, באמת ליעקב, הביצי את הדברים האלה. אני הקפתי את כל התנ"ך. כל מה שיש, מה בעיות השקר, התעסקתי בזה. למשל שמואל עליו השלום. מה קורה, מה זה? כנראה נגמר הבטריה. טוב, בסדר. שמואל הנביא עליו השלום, כאשר שלח אותו. הקדוש ברוך הוא, למה שלח אותו? למשוח את דוד המלך. ודוד, הוא פחד, שמה? שמה שאול והרדה. שמה, אותו, מה עשה? אמר, עשה זבח. זה לא שקר, לא שקר. מה הוא עשה? עשה קורבן.
אז מה? אמר, באתי בשביל הקורבן, זה לא נורא, זה אמת היה, היה קורבן, זבחו זה דבר הזה. טוב, סוד... סוד אורקו נשמע, אני אומר לכם, אשרינו, שהשם זיכה אותנו ללמוד בישיבה. אין עושר גדול כמו ללמוד בישיבה. ולדעת, כל זמן שאדם לומד בישיבה, עכשיו שאל, אתמול אני עובר ברחוב, חושך, אחד עם אשתו, בעגלה, אומר לי שלום. הוא למד אצלנו בישיבה, כאן, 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 כאן בישיבה. טוב, ישר כוח אחת כאן מצוות. שותפים, שותפים. טוב, הרבה שאלה. אבל שותפים באמת או בשקר? לא, באמת. אני מביא את הבטריה, הוא חיבר את הבטריה. שניים שעשו. אבל עכשיו לענייננו, פגשתי אותו, הוא אומר לי שלום עליך, אני לא ראיתי אותו. מה התפלא, הוא שמע, הוא מדבר איתי יפה. מה מעשיך? עזב את הישיבה כמובן, והוא מתעסק באיזה עבודה. שאלתי אותו, מה עם תורה? אז הוא אומר, יש לו קביעות עם פלוני, בערב לומדים איזה שעה, שעתיים, איזה זה. טוב, אגב, דבר אחד אגיד לכם, זה של אתמול, זה של אתמול. פגשתי אותו כאן בישיבה, אני זוכר אפילו, שם בחדר ההוא, יושב בשעה, אני אגיד על איזה שעה, בערך 4:30, שעה 4:30, אחרי הצהריים. הוא ועוד אחד שהוא לא נמצא כאן, ברוך השם שעזב, ברוך שפיטרנו ממנו, עמד לקלקל את הישיבה, ישבו ולמדו ספר, לא תערובות, ולא זה ולא זה, איזה ספר של בלבול המוח, כי נראה זה גרם לו את הדבר הזה, יכול להיות השפיע עליו, אני חיתנתי אותו. ספר תורני או ספר חול? ספר תורני, אבל תורני שהוא לא לפי היהדות האמיתית. מה זה, מה אני מתכוון? טוב, אני לא רוצה... מה הכוון? ספר חולי. יש בזה... וכולי. טוב, עכשיו לענייננו, אנחנו נודה לבורא שיש לנו אפשרות ללמוד. אם האדם יש לו אפשרות ללמוד, זה... הטוב ביותר מכל מה שיש בעולם, הכל בטל ובוטל. אני בכנסים, אם אתם זוכרים, קמתי לדבר, ואמרתי, היו שם אנשים, אמרתי להם, נשים, תדענה, אתן צריכות לדעת, לשבח את הבורא, שבעלך תלמיד חכם, מישהו תלמיד חכם, זה הכל, זה הכל, זה הכל. מי שעובד, אין בו ממש. אמנם אני מודה, חכמנו עבדו, כשאנחנו צריכים פנסה, אבל פשיטה שתורה זה עדיף מהכל. אני יודע, יקרות חזור יש, ועוד ערב כניסה, עוד כמה ראיתי, שאל אותו, האם ילך לעבוד או זה? אמר לו, אביו, לוחץ אותו, לא יכול להימלט. אמר לו, אביך, מסכים עוד חצי שנה? אמר, כן, אז תלמד עוד חצי שנה. הנה, הרווחת חצי שנה. כל יום שאדם לומד עכשיו השחלקו, תורה למעלה מהכל. הכתר הגדול ביותר זה תלמיד חכם. ברוך השם הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו. אני מציע, לא רק שאנחנו נלמד, אלא שגם אחרים ילמדו, ללמד תורה לאחרים. כל מי שנמצא באיזה בית כנסת, שישמע, ציבור, תקום, אל תפחד. אל תגיד אתה, זה גאווה, זה לא גאווה. זה טיפשות אם לא תקום. טיפשות אם לא תקום. תקום. תדרוש לציבור, שילמדו תורה. התורה מלמדת האדם, עושה אותו בן אדם, זוכה בעולם הזה, בעולם הבא. יהיה לעצמך כל יחון אותנו, יש המסכיר גולה שלו בגבעה בימינו.